ויבואו אנשי קריית יערים, ויעלו את ארון אדוני, ויביאו אותו אל בית אבינדב בגבעה, ואת אלעזר בנו קידשו, לשמור את ארון אדוני. ויהי מיום שבת הארון בקריית יערים, וירבו הימים, ויהיו 20 שנה, וינהו כל בית ישראל אחרי אדוני. ויאמר שמואל אל כל בית ישראל לאמור, אם בכל לבבכם אתם שבים אל אדוני, הסירו את אלוהי הנכר מתוככם והעשתרות, והכינו לבבכם אל אדוני ועבדוהו לבדו, ויצל אתכם מיד פלשתים. ויסירו בני ישראל את הבעלים ואת העשתרות, ויעבדו את אדוני לבדו. ויאמר שמואל, קבצו את כל ישראל המצפת, ואתפלל בעדכם אל אדוני. ויקבצו המצפת, וישאבו מים, וישפכו לפני אדוני, ויצומו ביום ההוא, ויאמרו שם, חטאנו לאדוני. וישפוט שמואל את בני ישראל במצפה. וישמעו פלשתים, כי התקבצו בני ישראל המצפתה, ויעלו סרני פלשתים אל ישראל. וישמעו בני ישראל, ויראו מפני פלשתים, ויאמרו בני ישראל אל שמואל, אל תחרש ממנו מזעוק אל אדוני אלוהינו ויושיענו מיד פלשתים. ויקח שמואל תלי חלב אחד, ויעלהו עולה כליל לאדוני, ויזעק שמואל אל אדוני בעד ישראל, ויענהו אדוני. ויהי שמואל מעלה העולה, ופלשתים ניגשו למלחמה בישראל. וירעם אדוני בקול גדול ביום ההוא על פלשתים, ויהומם. וינגפו לפני ישראל. ויצאו אנשי ישראל מן המצפה, וירדפו את פלשתים, ויקום עד מתחת לבית קר. ויקח שמואל אבן אחת, ויישם בין המצפה ובין השן, ויקרא את שמה אבן העזר, ויאמר, עד הנה עזרנו אדוני. ויקנעו הפלשתים, ולא יאספו עוד לבוא בגבול ישראל, ותהי יד אדוני בפלשתים כל ימי שמואל. ותשובנה הערים אשר לקחו פלשתים מאת ישראל לישראל, מעקרון ועד גת, ואת גבולן הציל ישראל מיד פלשתים. ויהי שלום בין ישראל ובין האמורי. וישפוט שמואל את ישראל כל ימי חייו. והלך מדי שנה בשנה, וסבב בית אל, והגלגל והמצפה, ושפט את ישראל את כל המקומות האלה. ותשובתו הרמתה, כי שם ביתו, ושם שפט את ישראל, ויבן שם מזבח לאדוני.